עכשיו, מה זה? צריך את זה. לא סתם. מה אני צריך? סתם זה סתם, שהוא... לא צריך את הכלי, הוא צריך סדר. איזה סדר הוא? אני מקווה. זה עכשיו, טוב. ומקפלים כלים בשבת לצורך שבת. לצורך שבת. רוצה שיהיה לנו מסודר. שבוע שעבר, קראנו את הלכת ת'. השלג והברד, אסור לרסקם בידי, דיינו לשברם להתיחות דקות. שנה שנייה? כן. פרשת יתרו שנה שנייה. השלג והברד אסור לרסקם בידיים, דיינו לשברם להתיחות דקות כדי שיזובו ממהם. ושני טעמים יש בדבר. עד הגזרין על שם הישחת פירות העומדים לרשקים, לא משום שרח מלאכה נגעו בה, ודמה למלאכה שבורא המים האלו, וכנזכר בבית יוסף סימן שנפחת וסימן שנקף, יעוין שם. אז הברייתא אומרת שאסור לזמרה, שאסור לרסק שלג וברד. רש"י כתב שאסור לרסק שלג וברד בגלל שזה דומה למלאכה שאתה בורא מים. היה כאן מקודם גוש ואתה הולדת ממנו מים, ברדת מים. יש כאן יצירה חדשה. למרות שבאת עושה כלום זה היה מים. כן, אפילו שבאת היית עושה כלום זה היה לבד, נעשה, אבל זה היה נמח מאליו. אבל אתה פה עושה את זה, אז אתה כאילו עושה פה מלאכה. אתה מייצר פה עכשיו יצירה חדשה שלא הייתה. היה כאן גוש, אתה יצרת יצירה, הנה פה יש פה מים בעין, אני רואה פה מים. לכן אסור לעשות את זה, זה רש"י. הרשב"א כתב, הרשב"א הביא את רש"י, וכתב שנראה לו לפרש שהסיבה שעשו זה בגלל שגזירה משום שמא יבוא לסחוט פירות העומדים למשקה. זו הסיבה שאסור לרסק שלג וברד. עכשיו. אבל זה לא רחוק. בין שלג לבין פירות. השלג והברד עומדים למשקה. הפירות שעומדים למשקה גם הם עומדים למשקה. אם יתירו לך לרסק שלג, תגיד אם אני גוש עושה מיץ. אז למה לא להתבלבל ולהגיד מגוש פירות, אני אעשה גם כן מיץ. אם חכמים בזכות כנראה שזה לא עכשיו. בסדר. אם אתה לא שכח, לא לזכור הבנה. רק שלנו אולי זה קצת נראה רחוק, כי היום אנחנו לא רגילים לרסק פירות ביד. היום יש לנו הכל כלים, הכל במכשירים. בזמנם, יכול להיות שהם כן היו רגילים לרסק פירות על איזה שהוא דופק עם אבן או על איזה פרי או משהו, אולי. אז להחליף בין שלג וברד שהוא ירסק לבין פירות, זה כנראה דבר מצוי מאוד שהוא עלול להתבלבל ביניהם. לכן חכמים גזרו. אבל השלג עצמו הוא מוקצה, לא? השלג הוא מוקצה? למה? הוא מוצא לך סתם לקחת ברחוב, אבל מה השלג, למה? למה? סתם, להחליק בעיה. השלג עצמו הוא לא מוקצה. כי אם השלג עצמו הוא ימאס, אז מותר לי להשתמש בו. כשהוא יהיה מים. כשהוא יהיה מים, אז מותר לשתות, מותר להרים את הידיים. גם מותר לי לשים בכוס, ואם יש שם שישתמש בזה. כן, נכון. רק לדעת האשכנזים, אסור. הרמ"א כתב שהסיבה שאסור להשתמש זה בגלל שזה דומה לנולד. דבר שנולד. דבר שהוא נולד בשבת, אז לא הייתה דעתי עליי. כאילו הסחתי דעתי ממנו. אז זה אסור. לפי הרמ"א זה מוקצה. כן. לדעת הרמ"א, והאשכנזים ככה מחמירים בזה, אז זה אסור. אבל מרן, פה בסוף סימן ש"ק, הוא הביא את דברי ספר התרומה. רבנו ברוך בעל התרומה, שכתב שאסור להשתמש, אסור לרסק שלג וברד, גזירה בגלל שזה דבר שנולד. ומרן אומר, וכבר ביארתי לך בסימן ש"ח, שאנחנו לא חוששים לדין נולד. אז מרן מפורש בעצמו כתב שלא חוששים לדין נולד. לכן אנחנו הספרדים לא חוששים לדין הזה שנולד. מה הנפקא מינה? לנולד הזה. לנולד הזה. הנפקא מינה, אם יהיה לך קוביות קרח
בכוס, רק קוביות קרח. והכוס ככה יעמוד כמה דקות, עד שהקוביות קרח יפשירו. אשכנזי לא ישתה את זה. אתה ספרדי, תוכל לשתות. גם זה לא ישתה. אשכנזי לא ישתה, למה? זה נולד. זה נולד, אסור לא לשתות. אלא אם כן, הקרח נמצא בתוך מים. שאז כמה בטיל. כל טיפה שהיא נמסה מהשלג, מהקרח, אז זה מתבטל במים שנמצאים בזה. וזה לא מים, זה לא ניכר. אז אין כאן דבר הנולד. אבל כשיש כאן רק קוביות קרח, וכאן רק קרח, אשכנזים מחמירים בזה. אז מותר לו נניח בכוס מים לזרוק קוביית קרח? כן, זה מותר. לשים קרח בתוך מים, מותר. בגלל שהקרח, לא, זה לא ניכר. אבל כשיש כאן דבר נולד שניכר, זה אסור. למשל, ספרדי, כשיש לו בקבוק קרח, והוא רוצה להניח בקבוק קרח בשמש כדי שיפשיר, אז מותר. לאשכנזי אסור. לספרדי מותר, כי לדעת מרן, מרן אומר מפורש, שאנחנו לא מחמירים בדין נולד. אבל אשכנזים מחמירים בדין נולד. הרמ"א כתב את זה גם בסימן שכ"ו. הרמ"א כתב שאסור לרחוץ בסבון. למה? בגלל שיש כאן נולד. יש כאן קצף שנולד בשבת. אנחנו מחמירים בנולד. זה לדעת הרמ"א. גם אצל תור שיניים. מה אתה עושה? מה שאתה עושה, זה נוצר הכסף קטן כזה. אז מה אם יצא הקצף? אצל קורח כתוב, כי יצא הקצף. לא, אבל זה לא. עכשיו פה יצא הקצף, אז מה? אבל אין מי שחושש לזה גם? שזה גם מולד, הקצף הזה. אמרתי, לדעת הרמ"א זה אסור, לדעת האשכנזים. אז יצאו את זה שיניים. לדעת הרמ"א, אני אומר. כן, האשכנזים עשו להם צריך שיניים בשבת. הם לא יצחצחו שיניים. גם סטגון נוזלי יעשו להם? איך? גם סטגון נוזלי יעשו להם? סטגון נוזלי... סטגון נוזלי זה יותר קל. למה? בגלל שאני לא עשיתי מדבר מוצק, עשיתי ממנו דבר נמס. נמסתי אותו. כאן, זה היה בלקח מים כבר. אבל קצף הוא לא... מה זה משנה? ואם תיקח מים, תערבל אותם גם כן, יהיה קצף למעלה. תיקח בקבוק חלב, ולערבב אותו, גם כן יהיה איזה, רק מה, זה ממה שנהיה פה, זה נהיה פה קצף. אבל זה לא דבר חדש. אבל בסבון מוצק, שאתה עירבת אותו ביחד עם מים, ועכשיו נולד, כאן, יש חשש, כאן, אתה עשית את זה, זה מהניחוי שלך נהיה. אבל בסבון נוזלי, אין כאן שום דבר חדש שנהיה. אני הכל מרחתי את זה, עשיתי ושמתי את זה, שטפתי את הידיים, ואז נהיה... אבל גם משחת כלים גם. גם המשחת כלים? כן. משחה ממש, הם לא השתמשו בה בשבת. אבל גם הספרדים לא משתמשים במשחה, לא? רק הם עם סבון נוזלי, לא? זה החומרה. כמו שהספרדים לכתחילה לא משתמשים במשחת שיניים בשבת, משתמשים במי פה. זה החומרה. העיקר בדין, מותר להשתמש במשחת שיניים בשבת. למה הם מחמירים גם בממריח האשכנזים? לא, אז למה הספרדים טוב להחמיר כאילו? בגלל הדם, לא בגלל הזה. לא, הדם לא קשור, דם גם ממריח או יותר. לא, לא בגלל ממריח. בוא, יש פה מקום אבנה. לא בגלל ממריח. לא יודע כמה חששות יש, אנחנו נגיע לזה עוד במשפט שיניים, אולי בפרשת תצווה. יש תשובה ארוכה ביביעה עומד. עד איזה פשוט יצא. לא, מותר לך לצאת. מותר. הייתה משפט שיניים בזמנה? Thank you.
יש הרשב"א בחידושים הביא תוספתא. התוספתא זה הברייתות של רבי חייא שנה. רבי חייא היה גדול התלמידים של רבי. ורבי אמר עליו כמה גדולים מעשי חייא. הגמרא אומרת שכי אבו מינצו רבי חייא ורבי חנינה היו רבים, רבי חייא ורבי חנינה. שניהם היו רבים יחד. רבי חנינה היה אומר, אלמלא משתכחת התורה, אני מחזיר אותה בפלפולי. גם אם תראו, זה גדולה. גם אם תשתכח כל התורה, הגמרא במסכת תמורה מספרת שבימי אבלו של משה, בזמן האבל של משה רבנו, אז נשתכחו 300 הלכות. הלכה למשה מסיני. 3,000. מאות משניות נאמרו. 300 מסכת בעצם. אמרה אומרת שמסכת עבודה זרה של אברהם אבינו היו 400 פרקים. מסכת עבודה זרה של אברהם אבינו. הגמרא אומרת, ואנחנו בחמישה פרקים ולא גמרים. חמישה פרקים כמו שאנחנו יודעים. ובמסכת עבודה זרה של אברהם אבינו היה 400 פרקים. אז הגמרא אומרת, אבא רבי יהודה אמר רב, בשעה שנפטר משה רבנו מגן עדן, אמר לו ליהושע, שאל ממני כל הספקות שיש לך. משה אומר ליהושע, עכשיו, לפני שאני חותם על הצ'ק, תשאל את כל השאלות שיש לך, כל דבר שיש לך שאתה מסתפק בו, מה עליך, תשאל, אני אענה לך. אמר לו, רבי, כלום הנחתיך שעה אחת והלכתי למקום אחר. מה, עזרתי אותך פעם דקה אחת? לא כך כתבת בי, אתה הרי כתבת, ומשרתו יהושע בן נון נער, לא יביש מתוך האוהל. אז אני לא זזתי ממך, אין לי מה להסתפק. מיד, תשש כוחו של יהושע, יש אומרים תשש כוחו של משה, כאילו משה נפגע, אתה לא צריך אותי, זהו, למדת הכל? ונשתכחו ממנו 300 הלכות, ונולדו לו 700 ספקות. ועמדו כל ישראל להורגו. כל עם ישראל עמד להרוג את יהושע. תראה יהושע מה עכשיו עשית לנו. מאיפה אנחנו נמציא עכשיו את ההלכות האלו? עכשיו מה עשה יהושע? צועק לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם. מה אני אעשה? עומדים, כל עם ישראל עומדים להרוג אותו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לומר לך, אי אפשר. אני לגלות לך, אני לא יכול לגלות לך. מה לעשות? מה אנחנו היינו אומרים? הוא שכח הלכות, 1,000 הלכות שכח. עם ישראל עומדים עם סכינים, רוצים להרוג אותו. מה עשית לנו? מה עושים? תעסיק במלחמה. זה אתה אומר. לא, גם שם מה אתה היית אומר? מה אני אומר? לך תלמד, כנס לבית מדרש, 24 שעות ביממה, תשב, אל תזוז מהספסל, עד שלאט לאט יחזור לך הלימוד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך ותורדם במלחמה. לך תעסיק אותם במלחמה. תעסיק אותם במלחמות. שנאמר, ויהי אחרי מות משה עבד השם, ויאמר השם במתנית התנא, 1,700 כלים וחמורים, 1,700 קל וחומר וגזרות שוות ודקדוקי סופרים, נשתכחו בימי אבלו של משה. אמר רבי אבאו, ואף על פי כן החזירם עתניאל בן כנז מתוך פלפולו, שנאמר, וילכדע עתניאל בן כנז אחי כלב, ויתן לו את עכסה ביתו לאישה. ולמה נקרא שמה עכסה? שכל הרעותה כועס על אשתו, ברוב היופי שלה. לכן הייתה נקראת שמה עכסה. מה שהיה שמה צריך להבין. מה הולך שם? כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר ליהושע, לך ותורדם במלחמה. לך תעסיק אותם במלחמה. נו, מה זה ריפוי בעיסוק? שלושה שאלות. לא ישאלו שאלות. תיגמר המלחמה. הם יבואו עוד הפעם, מה עשינו בזה? לא הבנתי. מה זה, איך אומרים, שהקדוש ברוך הוא, כי אין רופא רחמן ונאמן אתה. הקדוש ברוך הוא רופא רחמן, אבל הוא גם נאמן. בן אדם הולך לרופא, יש לו איזה דלקת, מקבל אנטיביוטיקה. הרופא לא נותן לו ביטוח, שעוד שנה זה לא תחזור לדלקת. עכשיו אני נותן לך, עוד שנה יכול להיות שגם תן את זה. הקדוש ברוך הוא, כשהוא מרפא מישהו, ובאמת רוצה לרפות אותו, רופא רחמן ונאמן. קיבלת כיסוי מלא, עד 120 לא חוזר שום דבר. רופא רחמן ונאמן, הכל תלוי בתפילה של הבן אדם. זה בדרך אגב
כמה הכוח של התפילה. המדרש אומר, קשה היא התפילה, ככה המדרש אומר. המדרש כאילו נוקט לשון ככה, קשה היא התפילה שקורעת את הגזרות. הקדוש ברוך הוא כאילו, כביכול, יש לו טרוניה על הזה, קשה לי עם זה עם התפילה. אבל אין מה לעשות, התפילה קורעת את הגזרות. היה בירושלים, בשכונת רמת שלמה, סיפור שהיה בימינו. הייתה איזו ילדה אחת ששיחקה למטה עם הילדות, עם האחיות שלה, ילדה בת שלוש. והם שיחקו שם, היה שם איזו דלת, דלת של מחסן, דלת ברזל. והדלת נטרקה על הילדה, נטרק לה על היד, היד שלה התכווצה, נהיה לה שמה, הכל קוויץ', בקיצור הכל קוויץ'. הטיסו אותם ישר, הלכו לטרם, בטרם הטיסו אותם ישר להדסה עין כרם. בהדסה עין כרם אמרו, אין שורשים בכלל, השורש של הכף יד בכלל, הוא התרסק, נתנו לה 90% נכות מיד, אין מה לעשות. ואולי אין סיכוי שתצליח להזיז את היד, זה נכות לכל החיים. טוב, הם היו שם, קודם כל היו שם כמה ימים, קודם כל שהילדה תתושש וזה, ואחר כך היו צריכים לעשות ביקורת שוב פעם אצל הרופא בהדסה. לפני שהם הלכו לרופא בהדסה, האמא אמרה, אני רוצה לנסוע למירון, רוצה לנסוע לרשב"י. נסע לרשב"י, אני לא יודע כמה שעות היא הייתה שם, והיא חזרה וחזרה, היה 11 בלילה. היא אומרת שהילדה עוד הייתה עירה במיטה, ואז הילדה מרימה את היד לאימא שלה, ככה, ומכופפת לה את האצבעות. האימא אומרת ל... כנראה שאני מסובבת מהנסיעה, אחרי הכל נסעה שלוש פעמים, שלוש שעות הלוך, הייתה שם לא יודע כמה, חמש שעות, עם דמעות של כנרת שפתה שם, וחוזרת בחזרה, היא כבר... היא שומעת שהילדה קוראת לה, אז היא הלכה, העירה את בעלה, תגיד לי, בוא תראה, אני אולי מסופררת, תגיד לי, זה יכול להיות, זה נורמלי? הילדה מרימה, מוזיזה את האצבע, הם הלכו למחרת להדסה, הפרופסור צעק עליה, תגיד לי, אתם צוחקים עליי? והיא אומרת לו, זה הילדה. אומרת לו, את שקרנית. זה לא ייתכן בעולם. ילדה, לפי הנתונים, לפי הממצאים שקיבלתי עם הצילומים האלו, אין סיכוי בעולם שהיא תזיז יד לכל החיים. מה את מביאה לי את הידה? את החלפת לי ילדה בין הילדות שלך. כן, הוא לא ידע שלפני כן היא הייתה איזה חמש שעות ברשב"י, והיא... ומה שפועלים אצל רשב"י זה למעלה מגדר הטבע. אבל זה כוח של תפילה. צריך לדעת שכבן אדם מתפלל ככה, הרשב"א כותב, אבל גם גדולי החסידות מביאים את זה. מעניין שהם לא מציינים את הרשב"א. אבל אדם כשהוא מתפלל הוא צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא כל יכול, הכל, זה הרשב"א כותב. למה אנחנו עושים רגליהם רגל ישרה? טעם אחד, אנחנו עומדים בתפילת 18 עם רגליים ככה צמודות. הבן אדם לא עומד כשהוא ככה מפסק רגליים, הוא עומד עם רגליים צמודות. למה? רגליהם רגל ישרה, כדי שתהיה דומה למלאכי השרת. לפחות, במשך היום יש כאלה שדומים למלאכי חבלה. לפחות, תפילת 18 לפחות, זה תהיה דומה למלאכי השרת. טוב, זה טעם אחד שהרשב"א אומר. לא, הוא לא אומר למלאכי חבלה, זה סתם, אמרתי. אבל הרשב"א אומר שהסיבה שאנחנו עומדים ככה צמודים, שתי הרגליים צמודות, אומר שכששתי הרגליים צמודות, אז בן אדם כאילו עומד על רגל אחת. בן אדם לא יציב, אין לו יציבות. כשבן אדם רוצה יציבות, אז הוא עומד, הוא מפסק את שתי הרגליים שלו, ואז הגוף יציב. כשבן אדם עומד עם רגל ישרה, הגוף לא יציב. אתה ככה זז. אז הוא אומר הרשב"א, כן, אתה תעמוד ככה, שהגוף לא יציב, וככה תבקש מהקדוש ברוך הוא את הבקשות שלך. תגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יציב בכלום. הכל ממך. אני, תן לי. אתה רואה, אפילו לזוז אלי בקושי זז. ככה אומר הרשב"א. אז זה דבר ראשון שאדם צריך לדעת, שהקדוש ברוך הוא כל יכול. אם בן אדם לא מאמין בזה, אז אין לו בכלל מה להתפלל. אם בן אדם לא מאמין שהקדוש ברוך הוא רופא חולה כל עם ישראל, ויכול לרפות אותיו, אז בשביל מה אתה מתפלל? הרי יכול להיות שהוא מוגבל, חס ושלום. אז זה התנאי הראשון הבסיסי שבן אדם צריך לדעת כשהוא מתפלל, שהקדוש ברוך הוא כל יכול. וכל יכול זה...
העסקה הכי שחורה שיכולה להיות, שלא נראה לך, אין שום אפשרות ואין שום כלום, גם זה הקדוש ברוך הוא יכול לעשות. זה הדבר הראשון, שהקדוש ברוך הוא כל יכול. הדבר השני שבן אדם צריך לדעת, לא רק שהוא כל יכול, הוא גם רוצה לתת. טוב, תגיד, בסדר, הקדוש ברוך הוא רוצה לתת, הוא הכל יכול, אבל הוא לא רוצה לתת לי. אני מלא עבירות, מלא זה, מלא, הוא לא רוצה לתת לי. לא, לא. אתה צריך לדעת, כשאתה עומד להתפלל, שהקדוש ברוך הוא הכל יכול, והוא גם רוצה לתת לך. והדבר השלישי, טוב, תגיד בסדר, הוא הכל יכול, והוא רוצה לתת לי. אבל צריך איזו תפילה, צריך ככה שאני אהיה 24 שעות בצום, לא יוצא מהבית, מהבית מדרש, מתפלל, לא, לא, לא. גם אתה הקטן עם התפילה שלך, גם אתה יכול לפעול שהקדוש ברוך הוא ייתן לך את מה שאתה מבקש. זה שלושה דברים שכל בן אדם כשניגש להתפלל צריך לדעת אותם. זה א' ב' של תפילה. א' ב' ג', לא א' ב', א' ב' ג' של תפילה. שלושה דברים, שהקדוש ברוך הוא כל יכול, שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת, ושגם אתה, הקטנצ'י כזה, איזה מושבניק, מי שמע עליי בכלל, אף פעם לא התראיינתי בחדשות, אף פעם לא הייתי כתוב בשום איזה כתבה בעיתון. כן, גם אתה, הקטן, אצל הקדוש ברוך הוא אתה שווה הרבה. אצל הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך, ואתה יכול עם התפילה הפשוטה לך, אני לא יודע לך אם בכלל, פירוש מילים בקושי. אתה, כן, עם התפילה הקטנה שלך אתה יכול, והקדוש ברוך הוא ייתן לך. כי אם לא, אז בן אדם לא ייגש להתפלל. זה הדברים, זה הדבר הבסיסי שבן אדם צריך לדעת. אם זה לא תפילה, הוא לא יכול לבקש? מה? אם הוא לא בזמן של תפילה, הוא לא יכול לבקש? אז הוא מתפלל. אני יכול לבקש לה. תפילה. לא חייב להיות תפילה. תפילה? זה תפילה? שאתה רק בתפילה עצמה. לא, גם. כל תפילה שבן אדם מתפלל, זה תפילה. מתפלל, מדבר לקדוש ברוך הוא. בוודאי. טוב, זה דבר שהגמרא אומרת, מוסרת ברכות. אחד מהדברים שצריכים חיזוק זה תפילה. צריך לדעת כמה תפילה יכולה להועיל. בזוהר הקדוש כתוב שרבי אלעזר, הבן של רבי שמעון בר יוחאי, הלך עם החברים שלו, היה הולך עם החברים שלו, והם אמרו, בוא נלך לבקר את רבי יוסף, אחד מבני החבורה שהיה יושב ולומד איתם, זה היה רבי יוסף, והוא היה חולה. אמרו, בוא נלך לבקר את רבי יוסף. בדרך, כשהם הלכו, אז באה יונה ולחשה לו משהו באוזן לרבי יוסף, כתוב הרבה פעמים בזוהר. והיא אמרה לו לרבי אלעזר, הבן של רבי שמעון, שרבי יוסף עברי. אז אין צורך. אמרו לו, אבל רבי יוסף בפקיעין הוא חולה. רבי יוסף אחר. לכו אליו. כתוב שהם הלכו אליו. וכשהם הגיעו, רבי יוסף כבר היה גוסס. והם שמעו את הילד שלו, של רבי יוסף, שהילד שלו מתפלל. והילד שלו היה ככה בוכה, הוא אומר, ריבונו של העולם, כתבת בתורה, לא תיקח האם על הבנים, תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. לא תיקח האם על הבנים. ועכשיו הוא, הילד היה יתום, לא היה להם אמא, היה להם רק אבא. עכשיו אתה ריבונו של העולם רוצה לקחת את האבא, לא תיקח האם על הבנים? מה, אתה לא מקיים את מה שכתוב בתורה? והילד היה בוכה. חזרה נשמתו של רבי יוסף. חזר וחזרה. וכשהוא חזר, אז הוא הרגיש שהחכמים נמצאים בחוץ, אז הוא קרא להם, רבי אלעזר, רבי אבא, רבי חייא, בואו תיכנסו. וכשהם נכנסו, אז הוא אמר להם, תדעו לכם, הנשמה שלי כבר לא הייתה פה, הנשמה שלי כבר הייתה למעלה. והתפילה של היחד הזה, הוא אומר, זעזעה למעלה 300 רקיעים, 300 או 360 רקיעים. הוא אומר, והוסיפו לי על החיים שלי 22 שנה. תראו מה תפילה של ילד קטן עשתה. הילד בכה, הוא התפלל באמת, מכירות ליבו. אבל הוא התפלל, הוסיפו לו על החיים, גם אבא שלו כבר נפטר. אבל הוסיפו לו על החיים של אבא שלו 22 שנה. איך, מה, תפילה כזאת פשוטה, בלי, מה, הוא לא יודע להתפלל, לא יודע לקרוא. אבל במילים שלו, השפה שלו, התפילה האמיתית, הוא פעל, הוא יכל. תפילה של בן אדם פשוט, אין לנו השגה, אנחנו לא יכולים לדעת, זה תפילה פשוטית, זה תפילה שהיא שווה. מי יש לו את הכלים, מי יש לו את המאזניים? רק הקדוש ברוך הוא יש לו את המאזניים, רק הוא יכול לדעת. תפילה של מי עולה למעלה שמה,
מי יותר גבוה, מי פחות גבוה. זה כי לא בזה ולא שיקץ עינות עני ולא הסתיר פניו ממנו ומשבעו אליו שמע. הקדוש ברוך הוא שומע, שומע את התפילה של כל אחד שמתפלל לה. כי אתה שומע תפילה כל פה, כל פה שמתפלל לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא שומע. הגמרא אומרת, אפילו גנב, על פי המחתרת, גנב ומושחת זה, בא לגנוב, והוא ככה על הפתח של המחתרת, איפה שהוא עשה ככה חפירה, אמונה של העולם, עשה לי טוב, שלא יראו אותי, לא כשאני נכנס ולא כשאני יוצא. אבל הוא מתפלל באמת, בכוונה, מה לעשות? הוא מתפלל, מקבלים את התפילה שלו. וגם זה הקלה. אפילו, הגמרא אומרת במסכת ברכות, יש אמנם נוסחאות שם אם לגרוס את זה או לא, אבל הגמרא אומרת, אפילו גנב אפי מחתרת. שגנב לא ילמדו. אפילו גנב אפי המחתרת, אפילו גנב אפי המחתרת, הם מקבלים את התפילה שלו. אבל זה, לא צריך להיות גנבים. רק בשביל הקל וחומר. רק בשביל הקל וחומר. תראה, אם גנב יכול לפעול כאלה דברים, אז אני שאני לא גנב, לא כל שכן, רק מה? בן אדם באמת צריך להאמין. אם בן אדם יודע, תשמע, אמרתי לכם פעם, בן אדם שהולך, בן אדם שאומרים לו, תשמע, יש לו השם לשמור איזה בעיה רפואית מסובכת. יש פרופסור אחד בעולם שיכול להציל לו את החיים. הוא בא אליו, והמזכירה שם אומרת לו, תשמע, אדוני, יש הרבה לפניך בתור, תבוא עוד חצי שנה. עוד חצי שנה, מלאך המוות כבר יגיד עליו 10 קדישים, לא קדיש אחד. מה? הוא לא יחיה בכלל. הוא יהפוך שם את השולחן, או לא יודע מה, יגייס את כל האנשים. גברת, אתה תפסה אותי היום, אין כזה דבר, זה חיים ומוות. ככה זה, אם בן אדם מגיע לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, אתה חייב לעזור לי. אין מצב, אתה עוזר לי, אין לי שום דבר, לא זה ולא זה ולא זה. אתה מוחק לפני כן את כל הרשימת הזיכרונות שלך וכל מי שחשבת שאתה הולך לדבר איתו, שיעזור לך, כולם שום דבר עכשיו, ריבונו של עולם, רק אתה, אבל אתה עוזר לי כי אין לי אף אחד. ובאמת, קרוב השם... אפשר לעשות תנאים. לא, אתה לא עושה תנאים, אבל אתה מדבר לקדוש ברוך הוא באמת. קרוב השם לכל קוראה, לכל אשר יקראו באמת. הגמרא אומרת במסכת כתובות, שרבי חיתן את הבן שלו. עכשיו היה נהוג אז בזמנם, שאחרי החתונה היו הולכים 10 שנים, 6 שנים, 12 שנה, כל אחד, לפי כמה שיש לו כוח, כמה שהוא יכול לזה, הולכים ללמוד. עוזב את האישה 10 שנים, 12 שנה, הולך ללמוד. הולך בעיר אחרת, לא מגיע, לא שני חמישי, לא ראשון שלישי וחמישי, שום דבר, 12 שנה, כמו רבי ינקי משנה 24 שנה, ככה הוא. רבי חיתן את הבן שלו, רבי שמעון ברי, רבי שמעון אחרי החתונה, אחרי השבע ברכות, היה נחמד, שבע ברכות, שלום עכשיו, 12 שנה הלך ולמד. אחרי 12 שנה אומרת הגמרא הוא חזר. ואחרי 12 שנה הגמרא אומרת שכיוון יש נשים שאם הן שוהות 10 שנים בלי בעל, הן נהפכות לעקרות. אשתו נהפכה לעקרה, לא יכולה ללדת. בא רבי שמעון, בא לאבא שלו, אומר לו, אבא, מה לעשות? אז רבי אומר ככה, רבי אומר, תראה, לגרש אותה? לגרש אותה. לגרש אותה, זה לא מכובד. מה, המסכנה הזאת חיכתה 12 שנה בשביל שתגרש אותה, זה יפה ככה. לגרש אותה אי אפשר. אולי שיקח עוד אישה, הרי אז בזמנם היה מותר להם לקחת שתי נשים. שיקח עוד אישה. אומרת הגמרא גם לא מכובד. מה, אם ייקח עוד אישה, היא תלד לו ילדים, זאתי לא תלד ילדים. אז מסכנה, היא תהיה כאילו תהיה שפחה בבית, והאישה העיקרית תהיה זאתי שבכלל לא חיכתה 12 שנה. גם לא. אז מה נעשה? אז רבי אמר, בוא נתפלל. מיד רבי התפלל, והיא הבריאה. האישה הבריאה. למה רבי לא התפלל מיד? מה? רבי, תתפלל. על כולם אתה יודע להתפלל, על הקלה שלך אתה לא יודע להתפלל? רבי רצה ללמד אותך. לפני שאתה מתפלל, תוריד את כל האופציות. אין לי אופציות על השולחן. אין לי שום אופציה. ריבונו של העולם, אין לי אופציה. אתה עוזר לי. אף אחד לא עוזר לי. רק אתה. כשבן אדם סמוך ובטוח באמת שהקדוש ברוך הוא יעזור לו, אז הקדוש ברוך הוא יעזור לו. אבל אם יש לבן אדם, ריבונו של עולם, אני מתפלל, תראה, זה יכול לעזור לי, גם זה, תעזור לי שהם יעזרו לי. אתה לא צריך אותי, לך תסתדר, כשיינעמו לך שם בדלת תבוא אליי, נדבר. חוזרים אנשים יגידו לרבנים. צריך לבקש ברכה, שהזכות של הרב, כן, זה כן. אבל גם אתה יכול לשאול.
אם בן אדם מרגיש שהוא באמת יכול להרגיש ישירות, כן. אבל הברכה, הברכה עוזרת. יש לו זכויות, לרב יש זכויות. הגמרא אומרת, אם יש לאדם, מה יעשה? יש לאדם חולה בתוך ביתו, מה יעשה? ילך אצל חכם. ילך אצל חכם, מה לעשות? לפעמים יש זכויות, המאזן שם הוא לא שווה. בשביל להכניע, צריך באמת כוח. אותו אדם שמבקש. אותו אדם שמבקש, צריך. שם התותחים. איך אנחנו יודעים אם זה עוזר או לא? גם הזכות של הרב, זה לא שהרב עוזר לי הוא בא לעזור לי עזרה, כי הוא בא לעשות את הניתוח, הוא בא לעזור. לא, כלום, זה הכל מברך. גם זה הזכות של הקדוש ברוך הוא שעוזר. הקדוש ברוך הוא שומע את התפילה. אבל זה ודאי, זה כוח של תפילה, בן אדם צריך לדעת. כוח של תפילה, גם אם זה תפילה של בן אדם פשוט. טוב, נחזור לעניין שלנו. אז הגמרא אומרת על רבי חייא. רבי חייא, פעם אחרת נגיד על יהושע בן נון, כדי לפני זה. רבי חייא, הוא סידר את התוספתות. תוספתא זה מה שנוסף על המשניות. יש לנו שישה סדרי משנה, ועל השישה סדרי משנה יש כל מיני דעות של תנאים ותנאים שהם לא נכתבו בתוך השישה סדרי משנה. וזה רבי חייא הכניס את זה. ותוספתא, זה הברייתות. יש ברייתות ויש תוספתא. יש תוספתא ויש ברייתא. תוספתא היא יותר מדויקת. ברייתא, שלא נכתב בתוך התוספתא, אז כשיש קושיות אנחנו אומרים, זה לא מדויק. ברא. ברייתא, ברא, זה משנה מחוץ לבית המדרש. תוספתא זה כתוב, ברייתא זה ברייתות שמובאות בגמרא. שנינו ככה בברייתא, איפה הברייתא הזאת נמצאת? לא כתוב איפה. אבל יש תוספתא שכתוב. אז בתוספתא כתוב. תוספתא היא גם כאילו בזחים וזה, רק לא מסודר, היא גם כאילו באוויר. יש תוספתא, אחרי כל מסכת. בתלמוד בבלי יש תוספתא. אחרי מסכת ברכות יש תוספתא ברכות. יש תוספתא פאה, תוספתא דמאי, כלאיים, תוספתא על שבת. אז בתוספתא למסכת שבת... מה שונה את תוספתא מהברייתא? תוספתא זה יותר מדויק. כתוב. בחייה שנה אותה. הברייתות לא ידוע לנו, זה... בגמרא מביאים בעיקר את הברייתות. בגמרא לפעמים מביאים ברייתות, לפעמים מביאים תוספתא. תסתכל בצד. לפעמים כתוב תוספתא, לפעמים לא כתוב. כשזה תוספתא, כתוב תוספתא. אז בברייתא, בתוספתא כתוב שמותר לאדם לרסק שלג וברד אם זה בתוך כוס מים. למשל, בן אדם מילא את הכוס קולה, אבל זה לא קר, אז שמת פה קוביות קרח. אתה רוצה עכשיו לרסק את הקוביות קרח בתוך הכוס קולה. מותר או אסור? אסור לרסק קוביות קרח. בין אם זה בתוך כוס קולה, בין אם זה בפני עצמו. קוביות קרח בפני עצמו. יש לך גוש קרח, אתה רוצה לנפץ אותו לחלק את זה. אם יש לי סתם גוש קרח, או לפעמים הקוביות קרח, הן נדבקות אחת לשנייה, אני רוצה לקחת שתי קוביות קרח, שלוש קוביות קרח, זה מותר. אני ככה מפרק, שובר קוביית קרח, בשביל לקחת שתי קוביות קרח, שלוש קוביות קרח, זה מותר. לרסק קוביות קרח, בשביל שאני רוצה את המים שייצא מזה, זה אסור. אבל אם אני מרסק קוביית קרח, בגלל שהיא גדולה, אני רוצה רק חתיכה קטנה ממנה בשביל לשים לי בכוס. זה מותר. לא בשביל הנוזל שלה, זה מותר. עכשיו, אז לרסק קוביות קרח, בכל אופן אסור, מזה ללמוד, לכל קרח, לרסק קרח אסור, אם אני רוצה את מה שייצא ממנו. כן, ילד שם ארתי קרח בתוך כוס, והוא רוצה לעשות רסק קרח. אסור לעשות את זה. אסור לרסק קרח, או שם לו גלידה, והוא רוצה לרסק את הגלידה שלו בשבת, אסור לעשות את זה. אתה מרסק, אתה רוצה את מה שייצא, אסור לעשות את זה. זה גזירה משום, שמא יבוא לסחוט פירות שעומדים לסחיטה. אבוקד מותר לרסק? אבוקד מותר לרסק בשבת. כן, אנחנו נלמד את זה בפרשה הבאה. פחות תוחם. אבוקד הוא לרסק במזלג, מותר. לרסק ביצה במזלג, מותר. לרסק בננה במזלג,
תפוח אדמה אתה רוצה לרסק. זה כן, במזלג, כן? לא, לא במגרדת. המגרדת זה כבר נראה כמו מעשה חול. אבל לרסק ככה, במזלג, בשביל לתת לתינוק. בידי או משהו אפשר? מיד. אני מרסק, הוא אוכל לצורך לחטא סעודה. זה נראה בעזרת השם בפרשה, בפרשת משפטים, ללכות תוחן. נתחן את זה שם. עכשיו אנחנו ללכות צוחת. כן, אז נחזור לעניין. לפי מה שאמרנו עכשיו, שהסיבה שאסור לרסק קרח זה בגלל שאתה, או שאתה בורא מים, זה רש"י כתב, או בגלל גזירה משום סחיטת פירות. מה הדין? בן אדם שיש לו סבון מוצק והוא רוצה להשתמש בסבון המוצק, מותר להשתמש בסבון מוצק בשבת או אסור? לכאורה, מה אני אומר? לכאורה תגיד, גם כאן אתה בורא כאן קצף, לא? אתה מוליד כאן קצף. לא, אסור להשתמש בסבון. אני שואל, אני עוד לא אומר, אני שואל, מה אתה אומר? מותר או אסור? מותר, אני משתמש. מותר, אז זהו, נורא להתבסטה. אם הוא משתמש, זהו. מה אתה אומר ניסן? יש הבדל בין סבון מוצק לבין סבון נוזלי. סבון נוזלי? מה ההבדל? מה אני יוצר? אתה שוחק את הסבון. אתה ממחק. אתה יוצר קצף, אתה יוצר מים. יוצר קצף? גם בסבון נוזלי אני יוצר קצף. אתה יוצר מים. גם כל היום אני אערבב, אני יוצר קצף. זה כמו המשחת שיניים, זה גם יותר גדול. כמו המשחת שיניים, המשחת שיניים גדול. ולכן? התופע במוצק. האשכנזים אסור, למה מותר? לא, אבל... נכון? מצוין. הוא אומר לא מצוין. לפי האשכנזים... לפי האשכנזים... אסור להשתמש בסבון מוצק בשבת. ולמה? גם אצל הטוניסאים אסור? גם אנחנו לא משתמשים. תכף נראה. גם אני לא משתמש בסבון מוצק בשבת. גם אני לא משתמש, אבל לא צריך לדעת מה מותר, מה החומרה. שבן אדם יראה למשל אחד מבני הבית שהוא משתמש עם סבון בשבת ואחר כך הוא ירגום אותו באבנים, על מה ולמה, מסכן מה עשה? הוא לא עשה איסור, אתה מחמיר לעצמך, בבקשה, תחמיר, אבל הוא לא עשה איסור. אז לדעת האשכנזים, לדעת הרמ"א שכתב סימן שין כ"ו בסעיף י. אבל זה לא ממחק, אבל במוצק. כי ממחק, אני צריך את מה שנוצר פה. בסבון אני לא צריך את מה שנוצר, זה נהיה מאליו. אז מה החשש? אז זה פסיק הרש"י, בדרבנן, דלן יחלה. ממחק, זה שיש לי פה, איזה משהו, יש לי פה איזה מוצר, איזה חפץ, אני רוצה למחק אותו וליישר אותו. לעשות אותו פה בצורה ישרה, וחשוב לי הצורה הישרה שלו. בסבון, אני עושה את זה בכוונה, אני ככה משייף פה כדי שהסבון יהיה ישר? לא, זה דבר שאני לא מתכוון. זה תוך כדי הסיבון שאני מסבן את היד, זה נוצר מאליו. קודם היה ישר וגם עכשיו נהיה ישר. זה קודם היה עובי של ככה, ועכשיו זה נהיה עובי טיפה פחות. כמה שהשתמשת איתו. אסור להתקלח עם סבון? אז אני אומר, בספרדים... שאלה אם מותר להתקלח. מותר לא. לא אסור להתקלח, מה? אתם מנסים פה עוד על הכסף. עוד עליך, עוד עליך. אתה לא מנגב ידיים, אתה נוטה לידיים. אה? אתה לא מנגב ידיים. תלוי איך מגב. של ערד, של ערד. הכל של ערד. תכף, תכף, תראה, אתם מכניסים כאן כמה נושאים ביחד. תגמור נושא. תגמור נושא. בסדר, תגמור לאט לאט. מהסבון, יאללה. עכשיו, לפני משפט. שלב שלב. אנחנו הולכים עכשיו עם סבון. לאשכנזים אסור להשתמש בסבון בשבת. סבון מוצק. אבל מה החשש שלהם? למה? כיוון שהם הרי פוסקים, הרמ"א הרי כותב, כמו שאמרנו מקודם, שגם חוששים לנולד. לא רק למוליד, אלא גם לנולד. כאן, נימוח. זה נימוח, אז כל מה שנימוח זה נולד. הקצף הוא נולד. לא היה כאן מקודם ועכשיו. כל מה, השכבה שיצאה מהסבון, שהיא יורדת ממנו, כל זה זה נולד. זה לדעת הרמ"א. הספרדים לא חושבים לזה? הספרדים לא. מרן קודם מפרש בסוף סימן שין כ', אומר, לפי מה שכתבתי בסימן שין י"ח, שאנחנו לא חוששים לנולד,
כל דבר שנעשה מאליו אנחנו לא חוששים. אבל זה לא נעשה מאליו. נעשה מאליו. אם לוקח סבון לשיעור של 100 שנה, הוא יישאר סבון. אתה תכניס אותו לתוך מים? אוקיי, נכנס אותו למים. מאליו יהיה. מאליו. בסדר, אבל יש הבדל. אני עכשיו, בגלל רגע שהוא בא במגע במים, אני יצרתי, הולדתי משהו חדש. כן, אבל נולד. זה נולד מאליו. לא מוליד, נולד. זה לא מוליד. עכשיו, גם אם נאמר מוליד, גם אם נאמר שאתה במוליד, במוליד, הרי במוליד, שרשי כתב שאסור, בגלל שאתה בורא מים, בראתי כאן מים. בקצף, מה בראתי? זה סך הכל אוויר, עוד כמה דקות, תחכה, תראה, הקצף יורד, ושום דבר לא נהיה פה. אין כאן איזה משהו ממשי שבראתי. לא, בראתי מים עם ריח. בראתי, יש אסור לברוא מים עם ריח? עם ריח? מים עם ריח, אסור לברוא? לא היה לי. אסור לברוא מים עם ריח? איזה אב מלאכה זה? שנולד. אנחנו לא סוברים דין נולד. בסדר, אוקיי. לכן הספרדים מותר להשתמש עם סבון בשבת. אתה אז כתב שאסור להשתמש עם סבון בשבת, אם כל מה שאתה רוצה להשתמש בסבון זה להוליד מים בגוף. אתה רוצה להוליד מים? אתה רוצה שיהיה לך ריח טוב ביד? אז הוא יחמיר בדבר, כתב שאסור. אז הוא יאסור גם בנוזלי. הוא יהיה אסור גם בנוזלי. אם כל הסיבה זה, אם כל הסיבה זה רק בשביל להוליד מים, כמו למשל, תגיד אני שם בושם, אתה רוצה שיהיה לי ריח טוב, לשיטתו יהיה אסור. כי אתה מוליד פה ריח בבשר. אבל אנחנו סוברים, דין מוליד, דין מוליד ריח, כל מה שאסור זה רק בבגדים. לקחת בושם, ולשים על הבגדים בשבת, זה אסור. זה נתפס. כי בבגדים זה נתפס. בבשר, השערה מעבירה את זה. זה 2-3 דקות, 10 דקות יהיה נזר ריח טוב שככה של הסבון ביד, אחרי זה זה כבר עובר. אז לכן אין בזה איסור. אמנם יש חי חשש לזה, לדעת התז. אבל הרב עובדיה כותב שאין לחשוש. לפי זה, מעיקר הדין, מותר להשתמש בסבון בשבת, בין אם זה סבון מוצק, בין אם זה סבון נוזלי. רק שיש מחמירים, גם הרב עובדיה כותב, לכתחילה תחמיר בסבון מוצק שלא להשתמש. אבל מעיקר הדין צריך לדעת, מעיקר הדין מותר להשתמש בסבון, בין אם זה סבון מוצק, בין אם זה סבון נוזלי. כשבן אדם מתקלח בשבת, אז צריך לדעת כמה דברים צריך להיזהר במקלחת בשבת. דוד שמש. קודם כל, לא מים חמים, בין בחורף, בין בקיץ. הברז צריך להיות פתוח, אם זה ברז ככה ידית, אז צריך להיות עד הסוף לצד ימין, בלי פינוקים. קר מוחלט? קר מוחלט. קר מוחלט. מי שקר לא, אז שככה יחמי, יעשית עמלו טובה ככה לפני כן, וייכנס, ואז ככה יתמזג, יהיה פושר. המים קרים, הגוף חם, ככה... עבוד, עבוד. פושר בינתיים. אבל ככה, לא להתקלח, המים פושרים בשבת, החמים גזרו, ולא לא להתעסק עם הגזירות של החמים. עכשיו, גם אם בן אדם מתקלח עם מים קרים, אז צריך לדעת, כשמנגבים את השיער ולשפשף חזק מדי, אז אחר כך נושרים שערות. הגמרא אומרת שכשבן אדם מסתרק, או כשבן אדם מסדר את השערות שלו, אז זה נוח לו שהשערות המדולדלות שיפלו. הוא לא צריך שערות מדולדלות, הוא צריך שערות, שהשערות החזקות יישארו, השערות המדולדלות שיפלו. אז אם כן, כשהוא מסתרק... אין למי שיש הרבה שערים, מי שיש לו קצת מרוצים, שישארו כל מה שיש. שישאר פזור. יש חר. מה ש... אתם לא ראיתם, כאילו. זה דבר אחד, צריך להיזהר לעניין הסחיטה של השיער, גם לעניין הסחיטה של השיער. ודבר שני, לעניין הסחיטה של המגבת. אם זו מגבת שהיא דקה, וככה נספג מהר מאוד המים, אז הוא עלול בוא לספוג את המגבת. אז זה צריך להיזהר. שני הדברים האלו, סחיטת שיער. אז מה הסיבה? צריך להיות עם מים קרים. אם זה ברבע. מה קורה? החכמים גזרו שלא להשתמש עם מים חמים בשבת. למה? אבל מה הסיבה? בגלל שבזמנם היו הבלנים, היו מחממים מים בשבת. לא היה להם מרחצאות בבתים. היו הולכים להתרחץ בבתי מרחץ. אז בשבת היה מגיע מישהו, איזה יפנדי אחד היה מגיע, רואה שיש רק מים קרים, שופך קיטון של... של צעקות על הבלן. תגיד לי, מה, אתה סתם מקבל משכורת פה, סתם אני משלם לך, אתה לא מתבייש. קלחתי במים קרים. שבת הבאה,
הבלן יגיע, יראה שכל המים החמים נגמרו, והוא יפחד מהצעקות של הבריון הזה, אז מה הוא ילך ויעשה? הוא יחמם מים בשבת, בשביל שלא לקבל צעקות אש תחת אש. אז נמצא שהוא חילל שבת. אז עמדו חכמים וגזרו, אסור לאדם לרחוץ בחמין בשבת. אין הבדל. לא תגיד מה, אבל היום בזמננו... לא, כבר... זה חר. אתה פותח את המים, החמין. אז חכמים גזרו, רחיצה כל גופו, אסור. באמת כל הקושי זה רק בהתחלה, ב-30 שניות הראשונות. אחר כך זה כבר מתרגל. תנסה. זה טוב, זה בריא, זה גם מוריד לחץ דם. זה... עושה כל יום, אני מכיר אנשים שעושים כל יום, לחצים מים קרים ומרגיש... הולכים לים בחורף. איך? הולכים לים בחורף. הולכים לים, מה יש? מה? בחורף, לא בוטה. רוחצים, רוחצים במים קרים. רוחצים במים קרים רוחצים במים קרים בחורף. אתה יודע, לטבול במקווה הארי בחורף. איך לשם בטבת, שבט. אני משנה אם זה חורף בקיץ שם, לא משנה. לא, בקיץ, טמפרטורה בחוץ, חם. 35 מעלות. יש מה לחכות. אז כן, אתה, בסדר, אתה גם מתחמם. אבל בחורף, קר. אתה נכנס למים כאלה קפואים, עוד יותר, איך אתה יודע? ויש כאלה אנשים נכנסים שם, אומרים על הרב כדורי, הרב השלום, ככה שמע שלו סיפר. הוא אומר שכשהוא היה נכנס לטבול, אז הוא אומר, הוא היה אומר איזה משהו לפני שהוא היה נכנס, הוא אומר, ונגעתי במים. המים היו פשרים, המים לא היו קרים. הוא אומר, הוא רק יוצא, המים חוזרים להיות בחזרה קרים. זה לא חוכמה לזה. שאלה לא חוכמה, תהיה בגיד שלו, תתבוא לו מים במקווה הארי, נראה אותך. לא ראיתי בגיד שלו. אז בסבון, שיש להם תשובה, נספר, שם חברה, זה גם אותי בעיה. מסתבר שזה לא יותר גרוע מאשר בדרך כלל הסבנים שיש להם את זה, זה כתב שוקע, זה לא כתב בולט. וכשזה כתב שוקע זה יותר קל. אני נראה את זה בהלכות כיתוב על גבי עמביות. כשזה כתב שוקע זה יותר קל מאשר כתב בולט. זה פחות שם כתב עליו. אתה לא עושה מעשה בידיים, אני אוכל, גם פה זה משהו מועל. מה ההבדל? חותך. כשאתה חותך את העוגה. אני לא עושה פה לשם, לא בניה בו לכל. היה שם. מיד, בסבון, אני ממש מיד שושף את ה... כן, אבל דבר שאני לא מתכוון. בדרך כלל הכיתוב הוא לא בעין עברית, לא בלשון הקודש בכלל. היה פעם שעה שעה שעה. עד אפשר להגיד, אתה מוחק מה אני לזה סיפור. לא, זה קודם כל זה כותב שלא על מנת לכתוב. זה מוחק לא על מנת לכתוב. זה גם על ידי קלקול. וזה גם, זה לא פסיק רשם בכלל, זה לא מוכרח, זה לא בטוח שזה בשטיפה הזאת, יכול להיות שזה תהיה בשטיפה הבאה. אבל משהו כזה קורה. לא בשטיפה הזאת, בשטיפה הבאה. יש כמה קולות שאפשר לצדד לזה. לגבי נייר טואלט, אז אנחנו נראה גם כן לקמן. אם אתה חותך ונוח לך בחיתוך, אתה חותך בצורה שאתה רוצה את החיתוך הזה, שיהיה ככה בצורה ישרה, אז זה אסור לדין מחתך. אז שיקנה נייר חתוך. כשבן אדם יחתוך בשינוי במרפא, כשבן אדם יחתוך, לא ביד, לא ככה, אחד אחר כך. צורס, אתה... לא בחריצים, מי, לא בחריצים. ואם קרה ולא עשה, שיחתוך בשבת בשינוי. לא בקווים הגופתלים. אם יצא בקווים בשינוי, שיצא, מה לעשות? תקנה קטון ישר, אבל נשים אותו בבית. אתה שוכח. קטון בבית, איך אתה לא שוכח? לא לחינם, הגמרא אומרת, שמי שזהיר בשבת, אז נותנים לו, לחלה ולמצרים, זוכה למה שכתוב אצל יעקב אבינו, זוכה, כל כך הרבה דברים זוכים. שבן אדם ידע שלשמור שבת, זה לא שהקדוש ברוך הוא רוצה למצוץ לנו תמיץ, השם ישבור, להגביל אותנו. נתן לנו את השבת לעונג ולא לצער. וכנגד זה, מי ששומר שבת, הגמרא אומרת, ברכת השם היא תעשיר. מה זה ברכת השם היא תעשיר? זה שבת. מי ששומר שבת, אז ברכת השם היא תעשיר, עליו נאמר. נזכה לעושר.
בעולם הזה או בעולם הבא? ברוך אדוני לעולם המנוע. שניהם עניין ותשאר, נמצא את סלחון לדקות בישראל.